خلاص الشيء هذا معلش تكسروا عليه. אם עכשיו את צריכה עכשיו להסביר לנו, ايه כן? ايه מה את עשית עם זה בכניסה ما לבית تمشيش הכנסת? تيش بوسم ناس بوينا מה? تيش بوسم בושם? ايه אני אחר כך אביא לך. אבל קודם כל עכשיו תסבירי לנו מה את עשית עכשיו עם זה, מה עשית עם זה עכשיו בכניסה לבית הכנסת? זה שמן ובושם ריחתו כן, כן, ונוצאים או מוצאי שבת או ביום חמישי בלילה כן, והולכים לשבע פתחים של בתי כנסת כן, ולוקחים מזה ככה כן, ככה כן, ומורחים את הכניסה המדרגה הראשונה שעליה ועליה הנס כן. מורחים אותה פעם הידה וככה ואומרים עתנאכם עשאכם עטעונתי שמן דווקם. אבל בעברית, עכשיו תגידי בעברית. מה זה בעברית? נתנו לך ארוחות הערב שלכם ואתם תהנו רפואה מרפואתכם. למי? מי ייתן לנו? לחולים. אבל מי ייתן לנו? למי אתה אומר נתנו מה... תדע לך, כמו ששמע רבנים חדים מסלוף, סלח ואוחה, למטה יש בדיוק כמוהם. בדיוק. יש אנשים שהתגלו עליהם. ראו. אז את זה נתת להם? אוכל. זה? נתת להם שמן, זה שמן לקרות שמן, זה טוב, זה אוכל. למה? בעברית תגידי. שמן, שארוחה, ממש ארוחה. אז נתתי להם שמן שהם יאכלו, זה רוחה שלהם, והם יש להם כל מיני תרופות לכל חולי וחולי וחולי. לוקחים מהמדרגה, כן. ככה, חופרים עליה, וכוחים ממנה. הדבר הזה שלקחתי אותו, זה תרופה. תרופה מאוד תרופה טובה. ומה זה בפנים? זה תמלח בו איפה שכואב לה. זה שמן, ובשם, ובושם. צריך לשים בושם. אז זה תרופה, את אומרת. שסקרצ'ו לך משחד.